חשושים. טוב, רצינו לאחל לכם שנה טובה ושנה מתוקה. עם דבש ותפוח. תפוח מדבש. תפוח ודבש. רציתי לאחל לכם שנה טובה, שנה מוצלחת והצלחה לכל החברים שמתגייסים השנה, ואנחנו מצטערות שלא נהיה איתכם בבקו"ם. לא נורא, לא נורא. כיף לכם לנו יש פה. חוויות, לנו יש חוויות. נשתף אתכם כמובן, הכי כיף לנו בעולם, אתם חסרים לנו כל כך הרבה. מאמי! כיף לנו, אנחנו נהנות, אנחנו עושים חיים, אנחנו בסדר, אנחנו שומרות על עצמנו, אבל אנחנו מתגעגעות מאוד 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 לכולכם. תשמעו על עצמכם, שיהיה לכם אחלה שנה, באמת. תנצלו כל רגע. תנצלו כל רגע, זה הדבר הכי חשוב שיש, באמת. תיזהרו בכבישים. תיזהרו בכבישים, לא לדפוק מכוניות כמוני וכמו ליד, לא לעשות את זה, לא. וזהו, שיא הנשים, מושים. חולה. יאללה, שתהיה לכם שנה טובה. כן. אוהבות המון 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 מרחוב ולוז ב-LA. טרזנה, רסידה.